ויום טוב, ככה כתוב, בשבת ויום טוב, אין אומרים ברכו אחר קדיש בתרה. כשמסיימים את התפילה, אומרים קדיש על ישראל. יש אומרים את הברכו לפני הקדיש, ויש, לא, סליחה, אחרי הקדיש. איזה קדיש? כשאנחנו גם מסיימים את התפילה. שחית. נכון? אחרי זה אנחנו אומרים קדיש על ישראל. עלינו לשבח. לפני עלינו לשבח. אומרים קדיש על ישראל. זה אחרי מוסף. לא, אני מדבר על ימי חול. הוא שואל בכלל. אחרי שגומרים את התפילה אומרים בסוף, אחרי הקטורת, אומרים קדיש על ישראל. אחרי קדיש על ישראל, אלה שאומרים ברכו. יש כאלה שאומרים ברכו אחרי עלינו. לא, יש גם כאלה שלא אומרים ברכו בשני וחמישי, כאשר כבר שמעו ברכו בקריאה לתורה. כן, אבל אני לא רוצה כרגע לדבר על שני וחמישי, תכף תראו שזה קשור למה שאנחנו לומדים. אז נכון, אומרים קדיש ישראל, אומרים ברכו ואומרים עלינו. עד עכשיו זה מסתדר לך? יופי. עכשיו, יש ימים שלא אומרים ברכו. אנחנו כן אומרים תמיד ברכו, תכף תראה למה. אבל יש ימים שבהם אומר השולחן ערוך לא אומרים ברכו. והשאלה היא למה לא אומרים ברכו, ומה הם הימים שלא אומרים בהם ברכו. על זה מדבר השולחן ערוך. בשבת ויום טוב אין אומרים ברכו אחר קדיש בתרה. קדיש בתרה זה הקדיש קדיש אחרון, זה קדיש קדיש דרבנן שעל ישראל, הנקרא קדיש על ישראל. עכשיו, למה לא אומרים ברכו? אז עכשיו זה כתוב בשולחן ערוך בסימן קוף למד ג', אני קורא לכם דין ברכו בשבת. אין לכם את זה כי זה בסימן אחר. בשבת ויום טוב אין אומרים ברכו אחר קדיש בתרה. אגב, אפילו במקום שנהגו לאומרו בימות החול, שמה לא היו יחידים בבית הכנסת כשאמרו ברכו, מכל מקום בשבת ויום טוב אין לאומרו. דהכל באים לבית הכנסת קודם ברכו. זה הרי מה חושב שככה זה המצב. שכולם באים לבית הכנסת לפני ברכו, בשבת ויום טוב, למה? הוא מתכוון ברכו של קריאת שמע? של קריאת התורה. יפה, לאיזה ברכו? הפשט שהוא מתכוון לברכו, לא, שלפני ברכת שמע, קריאת שמע. לפני ברכת קריאת שמע, הוא לא מתכוון לברכו של קריאת התורה. אז הוא אומר ככה, זה שולחן ערוך אומר, בשבת ויום טוב, כיוון שהתפילה בתחילה יותר מאוחר, יש להניח שכל הציבור הספיק להגיע לבית הכנסת לפני ברכו של ברכת היוצר. אומר המשנה ברורה, רצה לומר, יש מקומות שנוהגים לומר קדיש וברכו אחר גמר התפילה שהתפללו כל הציבור, מפני שלפעמים יש איזה יחידים שבאו אחר ברכו ולא שמעו ברכו. ואז הוא ממשיך, דהכל באין, דהאפילו אם ערה לאחד שנתאחר לבוא אחר ברכו שהתכוונו אליו, שזה ברכו של לפני ברכות קריאת שמע, מכל מקום מסתמה
כבר שמע ברכו מהעולים לתורה. זאת אומרת, המשנה ברורה ואומר ככה, שבת ויום טוב, מן הסתם מתפללים מאוחר, כבר כולם הספיקו להגיע לפני ברכו דברכת היוצר. ואפילו אם לא הספיקו להגיע לברכו של ברכת היוצר, אבל אחר כך יש קריאת התורה. ואם יש קריאת התורה, מן הסתם הוא שמע מהעולים לתורה את הברכו. כלומר, יותר מאוחר מקריאת התורה לא שייך. כי כולם חייבים לשמוע קריאת התורה בציבור. מפה בא מנהג נוסף, שיהודה הזכיר, שבאותם הימים שבהם יש קריאת התורה, יש מנהג קהילות ועדות שלא אומרים ברכו בסוף התפילה. למה יש דבר כזה? כי אומרים שמן הסתם, גם אם מישהו איחר לתפילה והוא לא הספיק לשמוע את הברכו של השליח ציבור אחרי חצי קדיש לפני ברכת היוצר, הוא שמע ברכו של העולים לתורה. שני וחמישי. בסוף, השולחן ערוך לא דיבר על שני וחמישי. אבל אני אומר, על פי העיקרון הזה שלמדנו עכשיו, שסומכים על זה שאנשים כבר שמעו ברכו. הספרדים עוברים כל הזמן. לא ככה מנהגם, ולמה? יש שבאים במוזיאות. אז אתה אומר כי אצל הספרדים תמיד לוקחים בחשבון שמישהו יכול להגיע באיחור גם אחרי קריאת התורה. אצל הספרדים יודעים שיש דבר כזה. זה הסיבה, נכון? אז תסתכלו, אנחנו חוזרים עכשיו לדף שלכם. כתוב, יש דבר שנקרא שערי תשובה. אתם רואים שערי... אני רוצה להבין, אז כל הרעיון של הקדיש האחרון זה לאלה שלא שמעו עד רגע זה קדיש. לא. מדברים על ברכו. אנחנו מדברים על ברכו ולא על קדיש. על ברכו, סליחה. כל הרעיון של ברכו... בסוף? התפילה, זה בשביל? בשביל שמא מישהו לא שמע במהלך התפילה. בדיוק. זה הרעיון. זה הבסיס. ולכן אני אומר, אם התפילה מתחילה מאוחר, כמו שבת ויום טוב, כן. או שזה יום שבו יש קריאת התורה, יש לקחת בחשבון שהאדם כבר שמע ברכו, לכן אני לא צריך בסוף. הבנתי את הרעיון, למה צריך להגיד בכלל ברכו? אני לא יודע היום, בסוף סוף אתה, למה אומרים ברכו בסוף התפילה? כשלומדים יש דברים שעושים במשך שנים וסוף סוף מבינים אותם. זה יתרון גדול ללמוד. אז עכשיו בוא תראו מה כתוב בשערי תשובה. מה לעשות? לא, אתה נפלא, נפלא, אני אומר נפלא, אתה לא יודע כמה אנשים יכלו להיות שכל החיים שלהם התפללו, בחיים לא הבינו. כן, כי יש כאלה שאומרים אחרי, שני וחמישי אומרים לגם ברכו, טוב שיגיד לו גם ברכו. אתמול מישהו סיפר לי, אני לא מבין למה, אתמול סיפר לי חבר, רב, חבר, שהוא היה באיזה קהילה בחוץ לארץ. אז הוא אומר שהוא הכיר אחד שהיה קורא את המגילה, הוא אומר שישה חודשים בשמן עמור ושישה חודשים בשמיים. אז מישהו שמע אותו, אומר לו, לא כתוב, מה זה בשמיים? בסמים. הוא אומר, לא, מה פתאום, כתוב בשמיים. הוא אומר לו, בבסמים כתוב, שישה חודשים בשמן עמור, ושישה חודשים בבסמים. עכשיו הוא הפך את האותיות, וכל החיים שלו התרגל, שישה חודשים בשמן עמור, בסוף, היו צריכים להגיע לרב, שאמר, לא כתוב בשמיים, כתוב בבסמים. אתם יודעים שאנשים, שיש להם בעיה דיסלקטית, אז הם הופכים את האותיות. אז במקום לקרוא בבסמים, הוא קרא בשמיים, הוא שלח את אסתר
המלכה לשמיים. שישה חודשים בשמן החור, זה בארץ, ושישה חודשים בשמיים. אז זה אומר, לפעמים לוקח המון, זה קרה לי פעם עם יהודי זקן פה. פעם קרה לי פה עם יהודי זקן, הוא היה מתפלל איתנו בבוקר. אדם מאוד מאוד נחמד. אתה בטח הכרת אותו. והוא, קראו לו בנימין זיני. אני לא יודע אם אתה זוכר אותו. בן דוד שלי. זה בן דוד שלך. בני זיני. בני זיני. הנה שמואל מכיר אותו. בני זיני, הוא היה פה, מתפלל איתנו בשחרית מוקדמת. הוא היה גר פה ממול, בדיוק. ויום אחד הוא קורא את פרק היום. זה היה בפרק יום רביעי. אז הוא קרא, בפסוק קרא, הנוטע אוזן, הלא ישמע, הנוטע אוזן, הלא ישמע. באתי אליו ואמרתי לו, רבי בנימין, לא כתוב הנוטע אוזן. הוא אומר, מה זה לא כתוב? כתוב הנוטע אוזן. אמרתי לו, בוא, תראה, בוא נראה ביחד. הנוטע אוזן, הלא ישמע, הנוטע אוזן, הלא ישמע. הוא היה עמום. עכשיו זה תמיד, הוא רגיל לקרוא את התפילה כמו שאתה, הוא אומר, תסביר לי דבר אחד. ככה הוא אמר לי. איך שנים אף אחד לא תיקן אותי? הוא אומר, אני לא מאמין. שנים אני קורא את הפסוק הזה מילדותי. אף אחד לא תיקן אותי. איך יכול להיות? אמרתי, טוב, לפני זה אני באתי. לא כתוב הנוטע אוזן, כתוב הנוטע אוזן, לא ישמע. אז בקיצור, יש דברים שאנחנו מבינים אפילו אחרי הרבה שנים, אבל אומר שערי תשובה בסעיף קטן ה' בשבת ביום טוב, וכתב במחזיק ברכה. מחזיק ברכה זה של החידה. דה בארץ הצבי. מה זה ארץ הצבי? ארץ ישראל. ארץ ישראל. וארץ מצרים נוהגים לומר ברכו גם בשבת ויום טוב אחר קדיש בתרה. עכשיו אני מבין מנהג הספרדים. נכון? מה אמרנו? אמרנו שבשבת ויום טוב יש ימים שלא אומרים ברוך הוא. אז הוא מביא אחידה שבארץ ישראל יש מנהגים מיוחדים לארץ ישראל. בארץ ישראל ובארץ מצרים היה קשר מאוד גדול בין ארץ מצרים וארץ ישראל, נהגו להגיד ברוך הוא אם כן בכל התפילות. זה ההבדל. לא אז היא... מה? הוא לא אומר למה. הוא לא אומר למה. אז יש טעם על פי הפשט, על טעם על פי הפשט. אתה חושב שאף אחד לא מגיע אחרי זה. אבל זה יכול לקרות מטוב כל מיני. אגב, זה לא רק עניין שקשור למתי הגעת לבית הכנסת. זה קשור האם במקרה לא יצאת בזמן ש... שאמרו. אתה רואה, יש אנשים שיוצאים מבית הכנסת בכל... דבר אפשרי. מה, אז יכול להיות שהוא לא שמע. אז לכן כדי שבכל זאת להוציא את כולם ידי חובה, זה על פי הפשט. יכול להיות שיש טעמים נוספים כמוסים, אני כרגע לא נכנס לזה. למה רק קוראים ארץ ישראל ארץ הצבי? לא ידעת? לא. זה הכינוי בנביא. ארץ ישראל היא נקראת בנביא ארץ הצבי. למה? כי ארץ ישראל דומה לצבי. במה ארץ ישראל דומה לצבי? בעור. הצבי יש לו דבר מאוד מיוחד. אני זוכר, אתה בטח זוכר, אתה חכם שמואל, היה בחוץ לארץ דבר שנקרא פו דה שמוע. זה. זה אור הצבי. מה העניינו? מה הדבר המיוחד? הצבי... כמה שהוא ישמן, האור מכיל אותו. כשאתה מוריד את האור מן הצבי, הוא מתקמץ מאוד.
הוא הופך להיות משהו קטן, פלא פלאים. אז חכמים דרשו ככה ואמרו, ארץ ישראל, כמה שיבואו עליה יהודים, יהיה מקום לכולם. אבל באותו רגע שהיהודים יוצאים מארץ ישראל, אין אוכל בשביל 10 אנשים. פתאום, כאילו אין פה מה לאכול. עכשיו יבואו לפה, זה פרשת שבוע אגב. אם בחוקותיי תלכו, נכון? נתתי גשמכם בעיתם, הרי יבולה, פרי השדה ייתן, פרי עץ השדה ייתן פריו. קיצור, טק, טק, כמה אפשר להכניס לפה? כמה שתכניס יהיה לכולם. מקום ואוכל. אבל אם אתה מתחיל לרוקן יהודים, נכון? תבדקו, כל פעם שיהודים יצאו ממקום בארץ ישראל, פתאום המקום הפך להיות שממה. בדוק. אי אפשר להתווכח עם העובדות. יותר גרוע משממה, זה נהפך חמאס. כן, כי הבור ריק, אין בו מים, אבל מה יהיה? נחשים והקרבים, כלל גדול. נחשים והקרבים, איפה שלא יהיו מים, יהיו נחשים והקרבים. אנחנו עוברים לסימן רפז. אגב, גם בימי זיכרון, אומרים, הצבי ישראל על במותיך חלה, כאילו כשהם נותנים... שבת, שבת. כן, כן, הצבי ישראל. זה קינה של דוד על שאול ויונתן. ניחום אבלים וביקור חולים בשבת, ובו סעיף אחד. יכולים לנחם אבלים בשבת, וכן יכולים לבקר את החולה, ולא יאמר לו כדרך שאומר לו בחול, אלא אומר לו שבת אם היא לזעוק ורפואה קרובה לבוא, ורחמיו מרובים ושבתו בשלום. אגב, יש אומרים, דן צריך לומר רחמיו מרובים, וכן נהגו. עכשיו, מה העניין פה? העניין פה כתוב בבאר היטב. תסתכלו סעיף א' בבאר היטב. יכולים לנחם אבלים בשבת, מסכת שבת, שכולם התחילו ללמוד פה בכולל. דף י' ב', איתה, כתוב, בקושי אתירו לנחם אבלים בשבת. כלומר, זה לא סיפור פשוט בכלל לעשות את זה, בקושי. ואז, מה אתה לומד מזה שבקושי? כן, לא יפה. על כן לא יפה עושין אותן שכל ימות השבוע אינן הולכים רק בשבת. יש אנשים אין להם זמן לעשות מצוות, יש להם זמן להמון דברים, אבל לעשות מצוות אין להם זמן. אז מה קורה? כל השבוע אין להם זמן, הם אנשים מאוד עסוקים. אומרים בשבת, יש לי זמן, לא הלך כל השבוע לנחם את האבל, לא עלינו, אז הוא אומר בשבת, יש לי זמן. אז הוא אומר, הבאר היטב, זה בדיוק הבעיה. על זה אמרו בקושי יתירו. כלומר, מה שיתירו, זה לא שאתה תפתור את עצמך לכתחילה, בניחום אבלים דווקא בשבת, כשיכולת ללכת בחול. אבל יכול להיות שהיו לך אונס, מה לעשות? אתה לא יכולת כל השבוע. יש סיבות כאלה. או יכול להיות שאתה רוצה לחזור, כי אתה מכיר אותו טוב, כי זה משפחה קרובה, וכו' וכו'. אז במצב כזה, יתירו. אבל אל תחשוב שזה ההזדמנות לכתחילה לנחם אבלים. מה הסיבה? מה הבעיה?
אז משניר, במשנה ברורה אומר ככה, בקושי יכולים לנחם אבלים בשבת. אמרינן בגמרא, בקושי יצירו לנחם אבלים ולקח חולי בשבת. ועל כן לא יפה עושים אותן שכל ימי השבוע הן הולכים רק בשבת. למה? למה? מה הבעיה? אין בעיה במוצאי שבת. מה הבעיה בשבת? מסביר עכשיו. כדרך, ולא יאמר לו, כדרך שאומר לו בחול. דמצטער ומעורר הבכי. דאסור בשבת. כלומר, אם הוא יגיד לו נוסח שרגילים לומר בימי החול, הדבר הזה מעורר אצל האדם, כן, צער. בשבת אסור לעורר צער. אסור לעורר צער ואסור לעורר אצל עצמך צער. כי לפעמים הצער הוא כפול. הוא גם הצער של המתנחם והוא הצער של המנחם. במיוחד כשהולכים בפעם ראשונה, אז בדרך כלל כשפתאום לא עלינו האבל רואה אדם שהוא מכיר טוב, והוא רואה אותו בפעם הראשונה, זה גורם לו צער מאוד גדול. אתה ראית מה שקרה לי, אתה יודע מה שקורה, זה גורם צער לכולם. אז זה דבר שבשבת אסור לגרום אותו. מפה אגב אני רוצה להגיד משהו נוסף. צריך להיזהר בשבתות וימים טובים לא לדבר על דברים שמצערים את הנפש. לפעמים אין ברירה, צריך לדבר כל מיני דברים. אבל לעשות את זה בשבת ויום טוב, לעורר צער, זה טעות מאוד גדולה. לא לעסוק בשבת בדברים הגורמים לצער. זה ההפך ממה שכתוב, וקראת לשבת עונג. עונג, זה הפוך. לכן צריך להימנע. שבת לא נועד עכשיו לדבר על כל הצרות ועל כל הבעיות ועל כל הקושי, נכון? אז צריך להיזהר מזה. ואפילו הנוסח משנים אותו, אומר המשנה ברורה, לצורך זה. מה שאלת אם מוצאי שבת זה מותר, מוצאי שבת זה מותר. עכשיו אומר לו, מה אומר לו? אומר המשנה ברורה סעיף ג' הביקור חולים קיים. כלומר מה שהוא אומר לו, שבת היא מלזוק ורפואה קרובה לבוא, זה מי שהולך לבקר את החולה. הביקור חולים קיים ובניחום אבלים, מה יאמר לו? שבת היא מלנחם, ונחמה קרובה לבוא. לא רפואה קרובה לבוא, אלא נחמה קרובה לבוא. מה הכוונה במילים שבת היא מלנחם? מה מתכוונים במילים האלה? כן? השולחן ערוך, אגב, לא כתב מה הנוסח של ניחום אבלים בשבת. תסתכלו, הוא כתב על הרפואה, הוא לא כתב על ניחום אבלים. לכן המשנה ברורה היה צריך לתת לנו את הנוסח. למה המשנה ברורה נותן לנו את הנוסח שיש לומר בניחום אבלים בשבת? כי השולחן ערוך לא כתב. הוא כתב דווקא על ביקור חולים. כן? מה זה? שבת אם לזוק ופואה קרובה לבוא ורחביו מרובים ושבתו בשלום. עכשיו אומר לנו המשנה ברורה, בניחום אבלים יאמר לו שבת אם לנחם. מה הכוונה? הכוונה שיש נחמה מכוח השבת. שבת היא מלנחם. ממנה, מהשבת, אתה תוכל לנחם. מהשבת עצמה. ואפשרות אחרת,
שבת היא מלנחם. אני לא יכול להגיד לך ניחום אבלים רגיל. שבת היא מלנחם. לא יכול להגיד לך ניחום אבלים רגיל. אלא מה? מה? שבת היא מלנחם. נחמה קרובה לבוא. היא תבוא. היא תבוא. כלומר, לשבת יש, היא בעצמה, לשבת בעצמה, יש כוח לרפואה ויש כוח לנחמה. השבת בעצמה, למה? מאין עולם הבא? לא צריך לדבר. בדיוק, לא צריך לדבר. אתם יודעים שרבי שמעון בר יוחאי, הייתה לו סבתא, ככה כתוב, שלרבי שמעון בר יוחאי, כתוב מסכת שבת, שלרבי שמעון בר יוחאי הייתה סבתא. הסבתא של רבי שמעון בר יוחאי הייתה מדברת הרבה. יש זקנות כאלה, מדברות הרבה. כשהוא היה הולך לבקר אותה בשבת, רבי שמעון בר יוחאי, עכשיו שמעתם הרבה דברים עליו בטח, נכון? על רבי שמעון בר יוחאי. בזמן האחרון. השאלה, אם שמעתם על זה שהוא היה הולך לבקר את הסבתא שלו בשבת. זה שמעתם? או, הנה, אז משהו חדש על רבי שמעון בר יוחאי. שרבי שמעון בר יוחאי, הוא היה הולך לבקר את הסבתא שלו בשבת. טוב, יפה מאוד ללמוד מזה, אגב, שאם יש לך אפשרות לבקר את הסבתא שלך, אל תימנע מזה. אפילו רבי שמעון בר יוחאי הלך לבקר את הסבתא שלו בשבת. בסדר? אז הוא הגיע אליה, והסבתא התחילה לדבר. כן. אז היא, הוא היה אומר לה, סבתא, שבתא. באותו רגע שהוא היה אומר לה, שבת, היא הייתה שותקת. היא לא הייתה מדבר. היא ידעה. אז זה בדיוק מה שאמר לנו חכם אליהו. בשבת, אל תדבר כל כך הרבה. תלמד תורה, תגיד זמירות. וכולי, אבל לדבר, לא, אל תדבר הרבה, בסדר? אז הסבתא של רבי שמעון בר יוחאי ידע את זה. בשבת לא מדברים, טוב? אם כן, נמשיך. ובניחום אבלים יאמר לו, שבת היא מלנחם, ונחמה הקרובה לבוא, ויש מקילין. דרשאי לומר, המקום ינחמך. יש... פוסקים שאומרים, יכול להגיד בשבת, המקום ינחמך. אנחנו נוהגים להגיד שבת שלום. בזה אנחנו נוהגים. ככה. כתב בפרי מגדים, אם בא האבל, אם בא האבל לבית הכנסת, אחר מזמור שיר ליום השבת, יש מנהג בקהילות אשכנז שאחרי שהציבור אומר מזמור שיר ליום השבת, עד מזמור שיר ליום השבת הוא מחכה בחוץ. אחרי שהציבור אומר מזמור שיר ליום השבת, ולמה אחרי מזמור שיר ליום השבת? כי מעיקר הדין קבלת שבת זה מזמור שיר ליום השבת. היום מוסיפים פרקים של קבלת שבת, נכון? לכו נרננה, מזמור לדוד, לך דודי, כן? אבל מעיקר הדין, קבלת התפילה של שבת מתחילה בבריחו. הוסיפו מזמור שיר ליום השבת. אז מחכים שהשבת תיכנס, איך? על ידי שהציבור אמר מזמור שיר ליום השבת. אחרי שהציבור אמר מזמור שיר ליום השבת, נהגו בקהילות מסוימות להכניס את האבל. אז הוא אומר ככה, כתב בפרי מגדים, אם בא האבל לבית הכנסת אחר מזמור שיר ליום השבת, שוב לא יקרא השמש צאו נגד האבל. כלומר, יש דבר כזה בקהילות ישראל בכל מיני דרכים וכל מיני צורות.
לכבד את האבל. נותנים כבוד לאבל. הציבור מכבד אותו. בסדר? איך מכבדים אותו? מקבלים את פניו. ולפעמים אומרים לציבור, רבותיי, האבל מגיע צור לקראתו. לקבל את פניו, כאילו באים לקראתו ואומרים בוא, בוא תחזור אלינו, תחזור אלינו. היית יושב בדד, כי האבל הרי יושב בדד, נכון? אבל וחפוי ראש. אז כאילו הציבור אומר בוא, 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 עכשיו זה שבת, באמת זה נגמר, בוא, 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 כנס, כנס, תבוא אלינו, שב איתנו בבית הכנסת. אז יוצאים לקראתו כדי לקבל את פניו. אז איך עושים את זה? גבאי דופק על השולחן ואומר קבלו את פני האבל. אומר המשנה ברורה, אם כבר אמרו מזמור של יום השבת, הוא לא אומר קבלו פני האבל. כן, למה לא? בגלל שאסור בשבת להזכיר אבלות בפרסיה. אסור. זה גורם לצער. לא מזכירים אבלות בפרסיה. לכן האבל בשבת הוא בכלל לא נוהג כאבל. הוא לבש בגדים של שבת. נעל נעליים של שבת. יושב על הכיסא ליד השולחן. כאילו... מבחוץ, באופן גלוי, הוא לא נוהג אבלות. לכן לקרוא שהגבאי יכריז ויאמר, קבלו את פני האבל, אומר השולחן, אומר רבי שבורה, לא, לא, לא. אם כבר אמרו מזמור של ליום השבת, כבר לא אומרים את זה. אבל הוא אומר קדיש. ברור. קדיש זה לאו דווקא קשור לאבלות. זה דבר שצריך לדעת אותו. זה דבר שהוא יכול, גם אדם שהוא לא אבל יכול להגיד קדיש, זה לאו דווקא קשור לאבלות, לכן זה לא נקרא אבלות בפרסיה. חוץ מזה, אדם אומר קדיש שנה שלמה. כן. הוא כבר לא אבל מזמן. כן. גם בשבת, גם בשבת. הגבאי הוא עושה אותו דבר. כן. עכשיו, מה שקוראים בקהילות אחרות, למשל, אחרי התפילה מכבדים את האבל, בסדר? מכבדים אותו. אז, אבל לא מזכירים בפירוש, לא אומרים, רבותיי, יש פה אבל, בוא תגידו לו שבת שלום. לא, אומרים, בוא תכבדו, בסדר? עושים כבוד, כבוד. ככה קוראים לזה, מכבד. לא מזכירים בפירוש את האבלות. בפרסיה... לא מזכירים אבלות בשבת. לא מזכירים בפירוש בפרסיה. כי לא רוצים לגרום בצער, כן. אצלנו כן בקהילה אפשר. בערב שבת. מה? אצלנו בקהילה, באדמון, בערב שבת, הגבאי מכריז, קבל את פני האבל. לפני הציבור. מזמור של יום השבת? או אחרי? לפני. לפני מזמור של יום השבת? לא, כי פה אומר ש... אם זה לפני, אז הוא באמת מכריז. כן, אז הוא מכריז. לפני, כל הציבור אומר, והגבאים יוצאים ומקבלים. ומקבלים את פניו ומכניסים אותו. ומכניסים לו מקום גם, כי... מקום חדש. או מקום, גם זה יש עניין פה. לא שמעתי. שלא שמים אותו במקום, כן. משנים מקומו. הוא משנה את מקומו, זה הלכה. אבל לא ידעתי אף פעם מה צריך להכריז. אצלנו מכריזים, אבלים. אבלים. אבל... הנה, אז זה צריך להיות לפני מזמור של יום השבת. אחרי מזמור של יום השבת, אסור להגיד אבלים. זה בדיוק, זה עכשיו, הם מבינים את העניין. כן. יש עוד מנהג אחד מעניין, בסדר? שנהגו, ראיתי בקהילות צפון אפריקה, שכשהאבל מגיע לבית הכנסת, בשבת, בסדר? או אם הוא לא מתפלל בביתו בשיבה, הוא הולך לשבת במקום אחר, מהמקום הרגיל. על תשובה בשבת, אנשים מייצאים וחכמים והולכים לשבת לידו. כדי להגיד לו, הרי, אתה לא לבד. עכשיו בשבת, זהו, יצאת מן האבלות, בוא, בוא,
שב, שב, אנחנו נשב איתך, הולכים לכבדו בזה שהולכים לשבת לידו. ראיתי פה בקהילה, לפעמים התפילה של הערבית של שבת עושים בכל זאת בבית האבל, לא בבית הכנסת. ואז? לא, זאת אומרת, זה כאילו, זה עדיין, הוא... האם זה נקרא שבת, זה? כן, יש מקומות, יש מקומות שככה נהגו. יש מקומות שככה נהגו. טוב, ויש מקילים, דרשאי לומר המקום ינחמך. כתב בפרי מגדים, מי באבל לבית הכנסת? אחר אמירת מזמור של יום השבת, שוב לא יקרא שמש צו נגד האבל. דהן להזכיר אבילות בפרסיה ומכל מקום. לילך בעצמו, לא, בעצמו לא, לומר שבת אם מלנחם רשאי. זאת אומרת, לא, אתה לא, לא, הגבאי לא מכיז, אבל אם בכל זאת מישהו מן הציבור אומר, וואו, נגיע, ניגש אליו, לוחץ את ידו, אומר לו שבת שלום, והוא אומר לו גם שבת עמי לנחם ונחמה קרובה לבוא, בלי החזה אין בעיה, זה בסדר. העיקר שלא תהיה החזה. יש הבדל מאוד גדול בין דברים שעושים, אדם עושה מעצמו, שאנשים בציבור עושים מעצמם, לבין החזה. החזה בבית הכנסת, תדעו לכם, יש לזה משמעויות, זה לא כזה, יש כללים בזה. מי מותר, מי יכול להכריז ומה מותר להכריז, זה לא כל אחד עושה מה שהוא רוצה, בסדר? אחד תגיד, אני רוצה טרמפ לתל אביב. זה לא עובד ככה, זה מה, על מה מותר להכריז בבית הכנסת, אז צריך להיות דברים שקשורים לציבור, ודברים שהם משום מצווה, וזה, אתם יודעים בקהילות אשכנז, אתם לא יודעים, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה בקהילות אשכנז, הייתה זכות מיוחדת בקהילות, בימי הביניים, תחילת ימי הביניים, נהגו מנהג מיוחד ביותר. מה המנהג המיוחד ביותר? אדם, למשל, היה מישהו, הוא לבה, הוא הלווה למישהו כסף. והוא היה לו סכסוך עם מישהו. והוא לא משלם לו. הוא בפנה אליו, לא משלם. הוא יכול להפסיק את התפילה באמצע, ולהגיד, תדעו לכם, הבן אדם הזה לא משלם לי את החוב שלי. היה מפסיק את התפילה באמצע. היה כוח מאוד גדול, אדם מאוד היה מתבייש מזה. אבל כולם ידעו שאם הוא לא יעמוד בהתחייבויות שלו, או נגיד שיש להם מחלוקת, ואדם, למשל, מסרב לבוא לדין. אתם יודעים, לפעמים יש דבר כזה. יש לנו מחלוקת, בוא נלך לרב, נתדיין, נלך לבית דין, נפתור את הבעיה. לא רוצה לבוא, לא מעניין אותי אף אחד. אז זה הייתה, שמה, היה כוח מיוחד מאוד בקהילות אשכנז. יסדו את המנהג הזה, אדם היה דופק על הדלת, קם ואומר, תדעו לכם, פלוני לא רוצה לבוא איתי לדין. עכשיו האדם, הוא היה שעושה את זה לפני, אז זה כוח, מה, למה הוא עושה? כוח הציבור. כי יש לציבור, יש כוח, מה שאין ליחיד. אז כשמחיזים דברים בציבור, אבל איך זה מסתדל איתו? עוד קודם, מלבין, נחבר מואבים. מזה שהוא לפני זה הסתדל, וזה הדבר היחיד ש... זה הלבנת פנים איומה ונורא. זה, אתה צודק, אתה צודק, אבל כשקלו כל הקיצים, היו אנשים שמנצלים את זה. אתה מבין? אנשים מנצלים את זה, אז חיפשו כל הזמן דרכים, כדי לתת לאנשים... לקבל את החוב. לקבל, כן. הרב קוז'סקי פעם סיפר שהיה שני אנשים שהיו להם סכסוך והעלו את הבן אדם שכנראה היה אשם לתורה
והכריזו מי שפרה מאנשי המבול, ומדור המבול, מדור הפלגה, הוא יפרע גם מי. לא פשוט. היו, בקהילות היו כל מיני דרכים, זה היה כוח מאוד גדול, כוח הציבור, אנשים היו מאוד נזרים מזה. מאוד מאוד נזרים מזה. היו משתמשים בכלים שהיו, ואנשים היו ממושמעים, כי ידעו שיש כלים שעומדים לרשות הציבור, שאם אדם לא ממלא את חובותיו, שלא יחשוב שיצא מזה. בוודאי כשקלו כל הקיצים. הגבאים הלכו ודיברו איתו, והרב דיבר איתו, אבל לפעמים יש אנשים מתעלמים מכולם. לא אכפת להם מאף אחד. אז אומרים לו, תשמע, תדע לך שמה שצפוי לך זה לא נעים. זה האדם היה מבין שלא כדאי לו. שבת שלום, שבת.